ראיתי בספר אחד, כותב, תשאלו אדם, אתה מעדיף להיות עני שנה ומיליארדר קבוע כל הזמן לנצח? או אתה מעדיף מיליארדר שנה ועני כל החיים? מה הוא יענה? תגידו אתם. ודאי, שנה עדיף, עני ויחגח כל הזמן. מה אתה, שנה ויחגח כל הזמן? אומר, תקשיב בן אדם, העולם הזה זה כמו שנה, שנתיים, זה חולף, קצל עובר. שם אחרי 120 שנה זה לא שנה, שנתיים, זה מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים, זה נצח. עדיף, תקשיב, הוא אומר כאן, עדיף, תהיה עני זמן קצר, אל תחפש את העולם הזה, תחפש רוחניות תורה ותורה ותורה, תבטל כל העולם הזה, יכול עני בגדר העולם הזה, לא כסף מעניין אותי כלום, אבא לתורה, ושם תהיה מיליארדר לנצח, מה שפה תחפש כסף וכסף וכסף. בתורה בקושי אתה פותח ספר, ואתה בא לשם, אתה מיליארדים של שנים עני מרוד, שם אתה אוכל את הבשר שלך והשם ירחם. ואני אמרתי לו פעם ולא פעם, אמרתי את זה אולי פעם אחת, וזוכרים פעמיים. עכשיו אנשים מיליארדרים, יש להם כספים, כל העולם. רבותיי, אני רוצה לגלות לכם סוד, גם אני עד עכשיו לא ידעתם, יש לי כספים בשוויץ, באמריקה, בבנקים, יש לי בתי מלונות. יש לי כסף בכל הבנקים בעולם, מיליארדים של דולרים, מה לי כסף יש לי? נו, מה עם זה? תגידו, המיליארדרים שיש להם כסף בבנקים בעולם משתמשים בזה? לא, גם אני לא משתמש. יש להם, יש, גם לי יש. מה אומר? ומה יש? תראו את כל המיליארדרים, אין זמן לאכול, אין זמן לשתות, כל הזמן מחשיבים כפתורים. אני האוכל שלי בזמן, כל יציא מסודר. אני המיליארדר הגדול בעולם. אני רואה את הספרייה, אני רואה את המיליארדים של דולרים שיש לי. אני רואה שאת התורה, אני נשאר את המילה התורה, כבר כולי אושר. יש לי כסף בכל הבנקים בעולם. גם הוא מיליארדר, יש כל הבנקים. הוא משתמש בזה? לא, אני גם לא משתמש. שהוא ישתמש, גם אני אשתמש. רבותיי, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים. אילה ביום הקמה יוסף היכה בשוקה. אנחנו צריכים לרקוד ולשמוח, זכינו להיות בני תורה, זכינו ללכת לשיעורי תורה, זוכים לשמוע תורה, זוכים לקדש עצמנו, זוכים להתקרב לבורא עולם. רבותיי, אנחנו ממש בדקות האחרונות, דקות האחרונות לפני הצפירה של המשיח מגיע. ממש קרוב מאוד, כל הסימנים, הכל. ואיך אתם יבואו? רבותיי, אני מדבר אתכם, ואני תמיד חושב על האחים שלנו בחוץ, מסכינים, מה איתם? תראו, אחמדינג'אד הזה, יימח שמו וזכרו. מכחיש את השואה. רק תראו איזה מוסר גדול, תראו איזה מוסר גדול. יש לנו אנשים שהיו בשואה, שראו את השואה. ההורים שלהם הלכו בשואה, משפחות שלהם הלכו בשואה. יש לנו מדינה, אמריקה, שבצד שהלכו לשואה והפציצו שם, והצילו אנשים, ראו. ועד היום יש את המחנות הריכוז, עד היום יש את כל הזה. והאנשים בכל זאת אומרים לא היה שואה, לא היה ולא נברא. כמה? 65 שנים מהשואה? אז מעמד הר סיני של למעלה מ3,000 שנה. איך לא יכחישו? איך לא יכחישו? רבותיי, זה אנשים שראו את השואה, אנשים ששרדו את השואה. אז מעמד הר סיני למעלה מ3,000 שנה. איך אנשים לא יכחישו את זה? ובפרט שזה מחייב אותם, זה מנטרל אותם מתאוות. עזוב, יחפשו כל התירוצים שבעולם. רבותיי, תשימו לב, כל הזמן יש איזה אמן אחד, תמיד. היה אמן, הוא לא יודע איך הוא לא, זה בעיראק, סדאם, יימח שמו וזכרו. הלך סדאם, בא אחמדינג'אד. כל פעם כתוב שם לנו מישהו. למה כתוב בזוהר? תמיד בעולם שם איזה רשע אחד, שעם ישראל יהיה בפרד. תעשו תשובה. אבל אדם שהוא ירא שמיים, יודע הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. צריכים לעשות תשובה. וזה, כבר כל העולם מדבר, הנה עומד כבר לייצר אטום, וזה שעושה, אני לא רואה בעיניים שום דבר. מה יהיה? יש לנו אבא למעלה, אבל צריכים להבין, למה נקרא חבלי משיח בלשון חבלי לידה? מה זה חבלי לידה? כמה שהצירים של האישה יותר כואבים, כמה שהם יותר קשים, סימן שהלידה קרבה. כך זמן המשיח, חבלי משיח, תבין כמה שהלחץ על עם ישראל יותר גדול.
אין מים, מצב נורא והיום, ביטחון נורא והיום, כלכלה נורא והיום, הכל גרוע, הכל, אסונות על גבי ימין ולשמאל. עכשיו, שפעת החזירים, שם ירחם. איזה דברים נוראים והיומים, כל מיני דברים, אתה לא יודע איפה אתה הולך ואיפה אתה בא. דרו רבותיי, הכל נורא והיום, זה מראה, כל הלחצים האלה, כל הסימנים האלה, מראה לך. משיח קרוב, רובר עולם רוצה לומר, בניי, תבינו מלך המשיח קרוב, תעשו תשובה, ובא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. הנה הימים באים נאום אדוני ושלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם צמא לשמוע דבר השם. תבינו רבותיי, הצמא לשמוע תורתו, לא היה דור של צמא לתורה כמו הדור הזה. לא היה דור שחזרה בתשובה כמו הדור הזה. אדם שהוא קצת אמיתי חוזר בתשובה. הנה, עיתונאי הזה אמנון לוי, זה אדם עם ראש בריא. ראש בריא, אדם של אמת. למה חילוני אחר לא חשב על זה? לא אפשר, רבותיי, עושים אחד ועוד אחד, קשה לחשוב על זה. הנה, חרדים לא עובדים בתפירה, רוצים להרוג אותם, לא אכפת להם בחיילים. נו, תתבונן. יש יום הזיכרון לחיילי צה"ל, יש יום הזיכרון לשואה. בשואה הלכו אדמו"רים, הלכו רבנים, חסידויות שלמות נשרפו. יש היום רבי חרדי שאבא שעשה בית ישראל בשואה, והם עומדים בצירה, לא רוצים לעמוד בצירה. למה אנחנו חרדים? אנחנו לא מאמינים בקטע בדברים שטויות, לעמוד באמת, מה מקבל מזה? אתה אבא שלך מת, אתה עומד לו? מה מקבל מזה? תקרא משעיות, תקרא זוהר, תקרא תהילים, אתם מבינים? מה זה? אמנון לוי אומר לו, תסתכל, אני אמרתי כפייה חילונית, הוא אומר, לא רק כפייה חילונית, יש פה הסתה פה נגד העולם החרדי. קצת התבוננות, תראו, העולם של התורה זה עולם של אמת, אלא הם מחפשים איך להביא שנאה לחרדים. זה לא מעניין אותם חרדים, מעניין אותם שאנשים לא יחזרו בתשובה. תראו, החרדים בעלי רשעים, הם שונאים חיילים. תגידו אתם כמה חרדים יש להם ילדים שהלכו במלחמות בצבא? חסר חרדים שילדים שהלכו בצבא, נהרגו בצבא, אז לא כואב להם על הילדים שלהם? ובכל זאת הם לא רוצים לעמוד. מה אתן לבן שלי שאני אעמוד לו? אני אדם חרדי, אני אקרא למשניות, אני אקרא לו זוהר, אני אעשה שיעור, זה קדיש, זה אני מבין. יעשו אותנו חילונים בכוח? יקפו עלינו חילוניות? תעמוד בספירה? הבת שלי סיפרה לי. הייתה בזה, לא יודע איפה זה היה, אותי ספירה אחת, ברור, הלך עם ארטיק ביד. והספירה הזו עמד, בארטיק נוזל. עם מה הוא התייחד? תגידו לי, עם הארטיק. מסכן, הארטיק הולך לי. זה התייחדות. התייחד! רבותיי, תבינו, הבת שלי אמרה, מסכן, רחלתי על הארטיק שלו וחלתי עליו גם, מסכן. איזה התייחדות. רבותיי, אם אין תורה, אם אין יראת שמיים, אי אפשר להיות עם, תבינו. אמרתי, הלוואי שהעולם החילוני היה אוהב את העולם החרדי, כמו שהעולם החרדי אוהב את העולם החילוני. הרי מה זה אהבת ישראל? אין כאלה בלקסיקון של החילוני, תאהב. רק בתורה שלנו. אם לנו יש תורת תפילין, מדקציקים, של שבת, מקפידים, שחט המזון, ואהבת לרעך כמוך מזלזל, כל יהודי זה צריך לאהוב אהבת נפש. בפרט יהודי רחוק. הקדוש ברוך הוא אומר, שלום, שלום לרחוק ולקרוב, אמר אדוני. קודם כל לרחוק. הקדוש ברוך הוא יש את הרחוקים יותר מהקרובים. אדם, אבא שיש לו ילדים בבית, יש לו בן 20 שנה נמצא בחוץ לארץ, לא ראה אותו. על מי חושב יותר? תגידו אתם. זה בחוץ לארץ וזה בבית. בוודאי זה בחוץ לארץ. בעולם יש לו בלי עין הרע, אברכים, חרדים, חסידים, בלי עין הרע שהוציא ליבו ישיבות, בא לתשובה. הוא שמח, ודאי שהוא שמח, אבל הוא חושב עלינו. הוא חושב, הבנים שלי, זה 30 שנה ברחוב, 40 שנה, לא יודע מה זה שבת, מה זה שמע ישראל. הקדוש ברוך הוא מחפש את הרחוקים שיקרבו אליו, שהרחוקים יבואו אליו, שלום שלום לרחוק, אחר כך לקרוב. ואז תבינו שאדם בא לשיעור תורה, אני לא הולך לעבוד בבית החברים שלי, אין תיקון גדול מזה, אין דבר גדול מזה, הוא משמח את בורא עולם, זה משמח אותי, מביא את הבן שלי אליי, לקרב אותו אליי. וכתוב בספרים, אנחנו מחפשים תיקונים, אין תיקון לבעל תשובה כמו לגרום לאדם לחזור בתשובה, אין, כך כתוב בספרים. ראיתי אחד הפירושים, כותב ככה, תבין שאתה הולך מקרב אדם, מביא אותו לשיעור תורה לדרשה, אתה מביא אדם לדרשה, האדם הזה חזר בתשובה. התיקון הגדול, עד עכשיו הוא לא שמר שבת, עכשיו שומר שבת. כל החילולי שבת שלך נבחלים. הוא לא יניח תפילין, עכשיו יניח תפילין, כל מה שהולך לתפילין, למה? לזכותך מניח תפילין, אז כל מה שהוא מתקן, הכל. הבאת 2-3, זה לא רק הוא. זה לא רק הוא, גם הילדים שלו, הצאצאים שלו, כל אלה שבאים בעקבותיו, שאחר כך כולם נזקפים לזכותך.
ראיתי בספר אחד אומר, אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני? אומר, אם אין אני לי, אם אני לא מחפש את האני שלי, אלא אני מחפש לקרב עוד יהודי לתורה, אם אין, אני לא מחפש את האני, מי לי? יש מי שידאג לי. מי? אלה שחוזרים בתשובה. המעשים שלהם יתקנו אותי. וכשאני לעצמי, אם אני מחפש את עצמי, מה אני? כלום. אם אני חושב רק את עצמי, אני לא חושב על אחרים, אני יכול לתקן כמה שאני אעשה לתקן, כמה הוא יכול לתקן. אז הוא אומר, תראו דבר נורא. לא היה אחד שזיכה את הרבי כמו משה רבנו. מה התורה אומרת? וימות שם משה עבד השם. אחרי שמת, וימות שם משה, תגיד, אדם חי עבד השם, אחרי שמת? וימות שם משה, גם אחרי שמת, עדיין עבד השם. למה? כל אלה שזיכה אותה עושים מצוות, לומדים תורה, הכל נזכר בזכותו, הוא עדיין חי, הוא עדיין עבד השם. אתם שומעים מה זה? אתה עכשיו קיץ מטורף. תבוא, אתה בא להתרסה, אל תבוא לבד, תביא את החברים שלך. את באה להתרסה, תביא את החברות שלך. ומעל הכל, אמרתי קודם, לעבור את החיים בלי ישיבה זה אסון. אני פונה פה לצעירים, בואו לישיבה לאור דוד, תבואו לשבוע ימים. תבוא תראה מה זה התורה, תבוא תשתה שבוע בישיבה, תראה איזה אווירה של תורה, תראה את החברים, תראה את יראת שמיים. תבוא לשבוע, לא עומד חודש. תבוא 3 ימים, תראה מה זה ישיבה, תטעם, תכיר איזה צוות רבנים נפלא, תבוא תתעורר, תתחזק. איך אפשר? לעבור את החיים בלי תורה, אמרתי לכם, עדיף להיות אני שנה מיליארדר כל הנצח, מאשר מיליארדר כזה, ואחר כך אני לנצח. אוספים מיליארדים, אין יום, אין לילה, בזמן ללמוד תורה, כלום. אחרי 120 שנה הבאה, אני חושב, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, מי שבירים ביבשה יאכל בים. פה זה מקום מחנה של, אבל אחרי 120 שנה שם אין כסף וכלום, שם הכל רוחניות. מה שהכנת, כמה למדת תורה, כמה קיימת מצוות שם יש, לא נגמר, מה יעשה זה? איי. רבותיי, עץ חיים מלבך הזיקים בבית אבך מוצאתי כל הדבר לזכור, תהיה בחיינו ואורך ימינו. רק התורה הקדושה, איתה באש ובמים, אני לא מוותר על שיעור תורה. קיץ לא יודע מה יעבור אליי, אני דרשה לא מוותר, שיעור תורה לא מוותר. אז תדעו לכם, הבא לתאם מסיים בידו. אנחנו צריכים להסתכל, הסליחות לפנינו. צריכים לראות קיץ מטורף לפנינו. ניסיונות קשים, אף אחד ישנה את עצמו. הולכים כאן לקיץ מטורף של ניסיונות קשים. כל יציאה מהבית לרחוב, אתה לא יודע איך תחזור הביתה. אתה לא יודע. באיזו צורה, מה תראה בחוץ. והדבר החשוב ביותר. יוצאים מן הבית, להרגיל, מהיום כבר. יד על המזוזה, יהי רצון מלפניך, ריבונו של עולם. תשמעו אותי כל הדרכים שאני הולך, שלא כשל בראייה אסורה. שאני אחזור הביתה קודש קודשים. ריבונו של עולם, אני רוצה להתקרב אליך, תעזור לי לעמוד בניסיונות. הכי טוב בעולם, לך בחוץ. אומר רבי נחמן מברסלב, כל מה שאדם נכשל בעיניים בראייה אסורה, בגלל הסקרנות שלו. מי עובר פה, מי עובר שם, מי הלך שם. אומר, תדע לך, אם מישהו צריך להגיע אליך, ברור למה משך אותו אליך. לך ברחוב עם הראש למטה. לא מעניין אותך מי בא, מי הולך. לך עם הראש למטה. ברבי צדיקים הולכים עם הראש למטה. מה המחשבה שלהם? סופי, להיות מתחת לאדמה. כל הזמן. אז מה נסתכל? מה זה יראה כך? השם יראה, ככה ללכת בחוץ. אני עם הראש למטה. לא רואה אף אחד. אין, תבינו. בבא מאיר, כשבאו אצלו צדיק ראשי שבועות, רוצים להחדיר יראת שמיים בתלמידים, היה אומר להם, אתם רוצים יראת שמיים בתלמידים, תשמרו את שמירת עיניים. איפה שיש שמירת עיניים בשירת שמיים? ללכת עם הראש, אני ברחוב עם הראש למטה. לא מעניין אותי מבא מי הולך, אותי מעניין בעולם, זה הכל. זה יצא קודם עולם ברוך בשעה אחת. אין ניסיונות, אין קשיים. הרי כתוב בספרים, אתה רוצה לנצח את יצר הרע, אל תבוא איתו למצב מלחמה. למצב מלחמה נצח אותך. הלכת כבר, ראית האישה כבר מלחמות, כן יסתכל, לא יסתכל, בסוף הוא נופל. הכי טוב, אל תבוא למצב מלחמה, הראש למטה לא רואה אף אחד. ככה צריך ללכת. אני לא רואה, לא מעניין אותי מי עובר ולא עובר. שואל אתכם עכשיו שאלה. אמרתי את פעם, אתם נמצאים פה עכשיו, נכון? עוברים בדיזנגוף, הרבה מלא, עושים לכם פריצות, בנות. מפריע לכם? לא. אני פה. תמיד שאתם ברחוב, תחשבו שאתם פה. אני פה, אני בישיבה עכשיו, אני לא ברחוב. מה פירוש? אני נמצא ברחוב, אבל הראש שלי בדרשה. אני נמצא ברחוב, הראש שלי בבית מדרש. בבית מדרש הפריע לי, היה לי ניסיון, יש לך בדיזנגוף, הולכת ככה, אני רואה אותה. אני גם עכשיו לא רואה אותה. אני בבית מדרש. זה הלך עם יראת שמיים יוקדת, עם הראש באדמה. אני איתך בורא עולם, אני איתך באש ובמים. אני רוצה להתקדש ולהתאר.
והבא לתאם מסרים בידו.